9:16 דקות. עכשיו נדבר על חוק נתוני האשראי החדש, שמחוקק יחסית בשקט ובלי הרבה יותר מדי דיון ציבורי, ויש שאומרים שהוא ממש מכת מוות כלכלית למאות אלפי ישראלים. שלום לרבי עידית לב. בוקר טוב. מרבנים לשומרי משפט, רבנים זכויות אדם. שלום לחבר הכנסת איתן כבל, יושב ראש ועדת הכלכלה. בוקר טוב. ושלום ליעל מבורך, סגנית הממונה, לא, כבר לא סגנית הממונה לתקציבים באוצר, שעדיין, כן? עדיין, בוקר כן. בוקר טוב. בוקר טוב. טעות שלי. טוב, נתחיל איתך, ארבע לב, מה הבעיה בעצם? מה לא טוב בחוק הזה? מה שלא טוב בחוק הזה זה שכבר היום אנשים שחיים בעוני מתמודדים עם בעיה מאוד קשה של חובות, ושכל מערכת גביית החובות בארץ היא מאוד מוטט לטובת מי שחייבים לו ולא מי שחייב. והחוק הזה פשוט יקבור אותם סופית. אני אתן דוגמה של טיפוס שאנחנו רואים במרכז הזכויות. שני טיפוסים. יש למשל אנשים שנקלעו לחובות, נמצאים בהליך של פשיטת רגל, ובמשך 18 חודש הם חייבים לעמוד בתשלום, ואז הם יקבלו הפטר. ב-18 חודש האלה, כדי לעמוד בתשלום, הם מבטרים על כל מיני תשלומים אחרים. כשהם יגמרו את ה-18 חודש, בדרך כלל מה שקורה זה הם גמרו את ה-18 חודש, ואז אנחנו רואים אותם עוד שנה קשה שמסדירים את כל התשלומים מול ארנונה, מול מים, מול חשמל, והם יוצאים לדרך חדשה. המאגר הזה יקבור אותם לעוד 5 שנים. כי בחמש שנים האלה יהיה להם את כל התשלומים שהם לא שילמו ב-18 חודש, יהיה להם את תועד שהם לא שילמו. זה דוגמה לטיפוס אחד שהולך מאוד להיפגע. וגם אנשים, יש היום הרבה מאוד אנשים שאנחנו רואים שהם סוג של חיים על הסף, הם לא הסתבכו, הם לא בתוך המערכת של הוצאה לפועל, אבל הם לא מצליחים, אי אפשר באמת משכר מינימום לחיות. אז באוגוסט שצריך לשלם גם לבית ספר וגם לקנות את כל הציוד וגם כל מיני דברים אחרים, אז הם דוחים כל מיני תשלומים אחרים. והם איכשהו מצליחים לשחק. המאגר יתעד כל דבר ודבר כזה שלהם. אחר כך הם יבואו לשכור דירה. יגידו להם, תביאו את התעוד אשראי שלכם. מי יזכיר להם דירה? רגע, אני רוצה להבין משהו. מה זה אומר תעוד האשראי הזה? שנבין, מה, כל תשלום שאנחנו מבצעים, איך זה יתועד? מה בעצם יתועד לגבינו? זה לא לגמרי ברור מה אני לא יכולה להגיד שאני לגמרי יודעת בדיוק מה ייכנס לתוך התעוד. יש כרגע ויכוח גדול אם חשמל ומים ייכנס, לא ייכנס. יש כל מיני ניסיונות, כל מה שהולך דרך מערכת הכרטיסי אשראי ובנקים כמובן ייכנס. עכשיו תשלומים נוספים זה נורא תלוי מה יחליטו בכנסת ומה יחליט השרים הרלוונטיים להכניס פנימה. יש ניסיון כאילו להכניס, אני אומרת כאילו בכוונה, נתונים חיוביים. אבל למשל, כבר הבוקר בטוויטר אחרי שציית מישהו כתב מארצות הברית ששם הדברים האלה עובדים, שמספיק שאתה מפספס בהחזרה של הסרט לספריית וידאו, ואתה כבר מקבל נזיפה במאגר נתוני האשראי שלך. תראי, האמריקאים פתרו את זה בצורה אחרת. יש מיני גופים שנותנים הלוואות שלא צריך היסטוריית אשראי בשבילם. עכשיו אני לא יודעת איזה סוג של הלוואות ובאיזה ריבית זה וכמה אתה צריך להחזיר אחרי זה, אבל הם כאילו יצרו מערכת נפרדת, כן? לטובת אלה שבאמת נפגעים מהיסטוריית האשראי. אבל אז זה יוצר בעצם הפוך, במטרה של החוק הזאת כתוב שהוא נועד לצמצם פערים וכולי וכולי, הוא לא יצמצם פערים, הוא רק יעמיק אותם, כי הגופים האלה שגם קיימים היום בארץ במובנים בחלקית, כן. הגופים האלה ייתנו אשראי יותר יקר. אז מה עשינו? לא עזרנו לאנשים שחיים בעוני, והאמת היא שמי שחי בעוני כל כך הרבה מהם כבר בתוך הוצאה לפועל, אז הם גם ככה בתוך מאגר היום. יש מאגר היום למי שכבר בתוך הוצאה לפועל, אבל מי שעל הסף הבינוני מינוס, הם אלה שהולכים ליפול בגדול. את אומרת, הם אלה שיפלו לגמרי מתוך זה, ולמעשה לא תהיה להם אפשרות לקחת אשראי, ואם תהיה להם אפשרות לקחת אשראי, הם יצטרכו לשלם הרבה יותר בשבילו. לא רק אשראי, אתה להזכיר דירה. את תצטרכי להביא אישור שאת עומדת בכל התשלומים שלך כדי להזכיר דירה. אנשים שמרוויחים שכר מינימום, לא תמיד עומדים בכל התשלומים שלהם. כן. רוצים לעשות את זה, קודם כל, שיהיה שכר מחיה הוגן במדינה הזאת, ודבר שני, שמערכת הגבייה פה תהיה כמו שצריך, ותהיה לא רק לטובת מי שגובה חוב, אלא גם לטובת מי שחייב.
יעל מבורך, סגנית הממונה על התנאים, הממונה על התקציבים במשרד האוצר. מה שאנחנו שומעים מהרב לב זה לא הביקורת היחידה, היה פה מאמר מאוד מעניין של פרופסור דוד לוי פאוור, שהוא פרופסור למדעי המדינה במדיניות ציבורית, ראש בית הספר על שם פדרמן למדיניות ציבורית באוניברסיטה העברית, כתב שזה חוק מסוכן, חוק נתוני האשראי, ותקף אותו גם מכמה וכמה זוויות, ואמר שבעצם אתם נותנים בחוק הזה יתרון לסוחרי המידע ולהשתמש בו לקידום האינטרסים הפרטיים שלהם, והאזרחים הם אלה שהם יפסידו. אז אני רוצה להגיד בעניין הזה כמה דברים. היום קיים חוק נתוני אשראי בישראל, ויש איסוף של מידע, אבל המידע שאוספים היום לפי החוק הוא רק מידע שלילי. והחוק שמונח עכשיו בכנסת בא לחדש בעצם שני דברים. הוא בא קודם כל לאפשר איסוף של מידע חיובי, כי הניתוח, הנתונים, מראים שמידע חיובי עוזר לפרטים שהיום לא נגישים לאשראי לקבל אותם. כי אם מחד, למשל, יש איזשהו פספוס בתשלום המשכנתא, אבל מנגד יש תשלום סדיר וקבוע של כל החשבונות האחרים, בין אם זה בתוך המערכת הבנקאית והכרטיס אשראי, ובין אם זה נגיד בגופי תשתית אחרים, אז זה משפר את מצבו של הלקוח. זה שינוי אחד שאנחנו מבקשים לעשות. והשינוי השני, היום קיים מאגר נתונים, כל הנתונים הפיננסיים נמצאים במאגר. המאגר הזה נמצא בבעלות הבנקים. הרי הבנקים יודעים, בנק פועלים, בנק לאומי לדוגמה, ששולטים ברוב המערכת הבנקאית, יודעים טוב מאוד אם מישהו מאיתנו מפספס בתשלום כרטיס האשראי שלו, או בתשלום המשכנתא שלו, או בתשלום האוטודרפט שלו. והם אגב מאוד מהירים לנסות לגבות את החוב הזה מאיתנו האזרחים הפרטיים, להבדיל נניח מטייקונים שעליהם הם מפסידים הרבה יותר. כן, אז בואי רגע תני לי להתמקד בנושא של נתוני אשראי. בהינתן שהם יודעים את כל האינפורמציה הזאת, היום אפשר לקחת אשראי כמעט רק מהם. וזה מה שאנחנו רואים בנתונים. 94% מהאשראי שניתן היום למשקי בית הוא מהמערכת הבנקאית. והמערכת הבנקאית היא מערכת ריכוזית. אנחנו שואלים את עצמנו, הממשלה כבר הרבה מאוד שנים, מה צריך לעשות בשביל שתהיה יותר תחרות במערכת הבנקאית? ואיך שלא מסתובבים סביב זה, יש תשובה אחת שהיא מאוד ברורה, מידע. אם נדע על הפרטים, מה שהיום אני נכנסת לצורך העניין לבנק שלא מכיר אותי, שלא ניהלתי בו את החשבון 10 שנים, הוא לא יודע עליי שום דבר. מבחינתו אני מסוכנת עד שלא הוכח אחרת, ובגלל זה הוא מציע לי הצעה לא אטרקטיבית למול מה שמציע לי אותו בנק M שכבר במשך שנים נותן לי מחירים. אגב, אני רוצה להעיר שההצעה הלא אטרקטיבית שלו באותה מידה תהיה כמעט אותו דבר, כי מדובר בשוק הבנקאי בדואופול של שני בנקים מאוד גדולים, והתחרות בין הבנקים היא כמעט אפסית. אז אנחנו בעצם, זאת אומרת, ההצעה הלא אטרקטיבית שתקבלי מהבנק שמכיר את ההיסטוריה שלך ומהבנק שלא מכיר את ההיסטוריה שלך, היא אותה הצעה פחות או יותר. אז המהלך הממשלתי שאנחנו מקדמים בנושא של הבנקאות הוא יותר רחב מחוק נתוני אשראי. חוק נתוני אשראי הוא הבסיס. בלי מידע יהיה קשה לכל שחקן אחר להיכנס. אבל יש כוונה להפריד את חברות כרטיסי אשראי מהבנקים כדי שהם יעבו תחרות, לחזק את השחקנים החוץ-בנקאיים כדי שגם הם יוכלו להציע אשראי תחרותי, ולהקטין את ה-94% הזה שדיברתי עליהם, שהאשראי שאנחנו לוקחים כמשקי בית רק מהמערכת בנקאית, שהוא יהפוך להיות יותר פתוח ויותר תחרותי. אבל בשביל זה צריך מידע. רק עוד מילה אחת לגבי המידע, לגבי השינוי שאנחנו עושים בחוק. היום המידע הזה, כמו שאמרתי, הוא שייך לבנקים, ומחר הוא יהיה שייך לגוף ציבורי. מי שיקים את המאגר הזה זה בנק ישראל. הוא היחידי שיהיה לו מידע ברמת הפרט הבודד. לאף אחד אחר אין מידע ברמת הפרט, רק נתוני מקרון, סך הנתונים הסטטיסטיים, לא על איש עם תעודת זהות כך וכך וכך, אלא אם הפרס נותן את האישור. אם אתה לא מאשר שידעו את המידע שלך, לא תהיה אליו נגישות, כך קובע החוק. בוודאי לא מישהו שסוחר דירה, מזכיר דירה ורוצה לדעת, או נתונים של סרט בווידאו. אנחנו בכלל לא ברזולוציה של המודל האמריקאי, לא בחרנו ללכת על המודל האמריקאי בגלל שחשבנו שהוא אגרסיבי מדי, כי שם מאגרי המידע הם פרטיים, פה מאגר המידע יהיה ציבורי. יש לו הגנות מאוד נוקשות לגבי הנגישות למידע, לגבי סוגיות של פרטיות, ובוודאי חזרת קצת קבל להתייחס לזה, כי הוועדה, גם את הצעת החוק הממשלתית, מקשיחה מאוד בהיבטים האלה כדי לתת את כל ההגנות הציבוריות. אוקיי, טוב, תכף יש עוד כמה נקודות שהייתי רוצה לשאול אותך, אבל אני רוצה באמת לשמוע את ההתייחסות של חבר הכנסת קבל לשתי העמדות שאנחנו שומעים פה. מצד אחד חשש מאוד גדול שמבטאת הרב לב לגבי מה יקרה לאלה שהם על הסף כל הזמן, ואומרת יעל מבורך זה יהיה יותר טוב ממה שהיה קודם. תראו, אני אומר את זה כך, קודם כל שיהיה ברור, זה לא חוק חברתי.
זה לא חוק, בכל הכבוד, מתחילת הדרך יצאנו וחשבתי גם אני, זה לא חוק חברתי, הוא חוק כלכלי חשוב. קודם כל אני רוצה להבהיר את זה. נקודה שנייה. רגע, תסביר למה זה בסתירה, למה זה לא חוק חברתי, אלא חוק כלכלי חשוב. אני אסביר וזה לא בא בסתירה. ואני יכול לומר לך שהחוק מקבל פרצוף אחר לגמרי. ממה שהוא נכנס. ולא סתם אנחנו מקדישים שעות על שעות לחוק הזה, ומשנים אותו ומתאימים אותו כך שהוא באמת יהפך לחוק שיודע לתת את התשובות לשאלות הרבות שגם עלו על ידך. ואני רוצה להבהיר. קודם כל, בואו נדבר על המודרים. המודרים לא קיימים, ובואו לא נתפלסף יתר על המידה. הם לא קיימים היום ולא קיימים בחוק החדש. מה שאנחנו מבקשים עכשיו לנצל את ההזדמנות זה לייצר, כמו שאת התחלת לדבר על זה, קרן הלוואות מיוחדת לאותם מודרים. הרי קרן, יש מודר אחד בכללים של היום, בתנאים של היום, שיכול להיכנס לאיזה בנק שאת לא, רוצה? שום דבר. לא יכול. לכן כל המילים הגבוהות האלה... לא, אבל החשש שזה יראה עוד יותר את מצבם. לא, תאמין לי, אין מישהו היום, ואני מרשה לעצמי לומר, מומחה בלדייק את מה שאת מדברת עליו. אני אומר את זה בצורה הכי ברורה, ולא לחינם, החוק עדיין לא עבר בוועדת הכלכלה. בדיוק כדי לדייק את הדברים האלה. עכשיו נכון, יש עניין אחד, אם תרצי, המודרים מקבלים, איך אומרים, את הכותרת שהם בצורה יותר ברורה. זאת אומרת, תעודת הזהות של כל מודר ומודר, תיאמת, לא נעים, אבל אנחנו נסים לשפר זאת על ידי הקמת הקרן, והקרן הזו תקום, והיא תאושר עוד לפני שהחוק יסתיים. תסביר לי מה הקרן הזאת, מה היה התפקיד שלה, איך היא תעבוד? עמותת ידיד, יעל מבורך מובילה את זה יחד איתי, אני עדיין לא רוצה לתת את כל הפרטים, הכוונה היא ברור, שאותן קבוצות מודרות שאין להן שום יכולת בשום דרך להגיע אל השווקים המתקיימים עם תחרות, בלי תחרות, תיבנה להם איזו פלטפורמה שהם כן יוכלו לקבל בתנאים מסוימים הלוואות. זה אחד. עכשיו, אני מתקדם ועושה קפיצת מדרגה. אם אני מחלק את החברה... גם עוקבת אחרי דיוני הוועדה. האם מה שהולך שם הוא אכן, מבחינתכם, מבטיח שיפור? תראה, אני קודם מתנצל, כי ממש לא הצלחתי לשמוע את מה שחבר הכנסת קבל אמר. חבל מאוד. בוועדה, יש דברים שאני כן חושבת שיש שיפור, אבל יש עוד הרבה דברים שבכלל לא ברורים אם ייכנסו או לא, כמו ועדת ערר, אם תהיה אפשרות לוועדת ערר, איך מגינים על נפגעות... אלה עניינים טכניים, ואת מוזמנת גם לה. שרבה מאוד שיש לראות, אני מקווה מאוד שהוועדה כן תהיה קשובה ותשים לב. אני חושבת שבאמת מה שאותי מאוד מטריד, זה ברמה העקרונית העובדה שיש פה איזושהי עבודה מאוד מאוד לכיוון של, היי, בואו תיקחו עוד אשראי. זהו, אז יש לי איזה, אני רוצה לשאול שאלה עקרונית, אוקיי? בעניין הזה, וזה גם היה לנו כאן בדיון קודם בנושא הזה. האם באמת צריך לקדם אשראי צרכני ולא לקדם חיסכון צרכני? אזרחי ישראל, אגב, מחזירים חובות באופן מאוד יפה יחסית לשאר העולם. האם אנחנו צריכים לעודד אותם לקחת יותר הלוואות? אני חושבת שלא, אני חושבת שאנחנו חיים בעולם שבו בסופו של דבר זה שאנחנו מנסים לחיות מעבר ליכולת שלנו זה לא משתלם לנו. כן, ואולי אנחנו צריכים לחנך בכלל למשהו אחר לגמרי. זו שאלה עקרונית, הרבה יותר רחבה. התייחסות שלך, חבר הכנסת קבל? תראי, זה נושא שאנחנו גם כן עוסקים בו, העלינו אותו. בסופו של עניין, זה לא שעכשיו אנחנו מבקשים לתת כסף קל לאזרחי מדינת ישראל, אלא באמת לנסות להוזיל את אשראי עבור אזרחי מדינת ישראל. ואלה שני דברים שונים. יש חינוך לאשראי וחינוך לניהול משק הבית, המשק הפרטי של כל אחד ואחד.